ביום 23.9.1952 נרצחה ברברה פרופר ממערב בהיותה עם העדר בקרבת המשק. הדבר הראה בשעות הבוקר והחברים שהוזעקו למקום מצאו אותה גוססת. היא הובאה למרפאה בכפר ירוחם לקבלת עזרה ראשונה ומשם ישר לבאר שבע. לבית החולים הגיעה ללא רוח חיים. העדר נשדד. כל מאמצינו לגלות את המתנגשים עלו בתוהו. הזעזוע בקרבנו היה קשה, האבדה גדולה. עידוד מוסרי גדול ונחמה פורטה קיבלנו משירו של נתן אלתרמן, הנערה משדה בוקר, ומביקורו המיידי של אבי אחד החברים. אמת ישראל האמיתי, אמת
Thank you.